שב תתפלל, שב תלמד, שב תשמח, תעבור עם הבן שלך ללימודים שלו, תעקוב אחרי ההתקדמות שלו, תן לו יחס, זמן איכות עם הבן שלך, זמן איכות עם הבת שלך, זמן איכות עם האישה שלך. למי יש זמן לזה? תגידו לי אתם במשך השבוע. יש סקר שבממוצע אדם מדבר עם הבן שלו ביום בין 2-3 דקות. רוצה ילדים, כבוד הרב, פלל לבן, שימה שתעשה דאווינים? ואללה, חוק בן, אח שלי. ומה אתה עושה איתו? קדחת. כלום, בבית, אתה יודע, ילד בבית, עם הטלוויזיה, עם המחשב, עם האייפון, עם הגרפסון, עם המפסון. כשזה בית הילד, שיזרוק אותו על פני השדה, שיגדל איך שיגדל, שיצא איך שיצא, שיפול לתרבות רעה, שיסתובב עם חברים רעים, שיפול לסמים, בשמה הבאת אותו? בינינו, אח שלי, אם ילד לא ילך יחס מאבא, הוא לא יהיה עבריין. אני שואל אתכם שאלה, פשוט. ילד שאין לו יחס מאבא שלו. ילד שאין לו יחס מאמא שלו. אתם יודעים, אני הולך לבית כנסת בשבת, הבן שלי בא איתי ישראל לבית כנסת, אני בשבת אומר לו, בוא'נה ישראל, אתה התפללת? מה, התפללתי טוב? מה זה טוב? בוא'נה, אם מישהו העלה את התפילות של כל הבית כנסת, לא של כל הבית כנסת, כל האזור זה אתה. אז באמת? כן! אתה יודע איך אתה התפללת? הוא הולך ככה. אז הוא בא פעם, הוא רוצה להתפלל יותר טוב. אני אספר לכם משהו, הסברתי להם את זה ביום שלישי. מראתי מי, עליה השלום, יום חמישי הבא זה יום הפטירה שלה. אז תן שמצא צורה וצורה חיים. אני בתור ילד הייתי הולך לבית כנסת בשבת. הייתי חוזר מבית הכנסת, היא הייתה תופסת אותי בדלת, פותחת את הדלת, שבת שלום, היית בבית כנסת? קודם כל נשקת אותי 700 נשיקות פה ו-700 פה, ואחרי זה הייתה אומרת לי, תן לה ריח, יו, זה ריח של בית כנסת, ריח של קדושה, רגע, בואו תריחו, בואו! אני לא מבין מה היא אומרת. אתם מבינים מה זה אמא? היא גרמה לי לרצות להתפלל. אמא, מה? הוא אמר היום ימלוך בבית הכנסת, ימלוך! את שמעת? הוא אמר ימלוך! ככה הייתה עושה רעש. זה אמא שגרמה לי לרצות להתפלל. הלו, בן אדם, אתה רוצה שהבן שלך יתפלל? אתה בן שלך רוצה שהבן שלך יהיה ילד טוב? במקום להסתובב ברחובות יושב בבית כנסת ויאמר מזמורי תהילים? במקום להסתובב ברחובות יושב בבית הכנסת ויאמר זמירות של שבת, יתפלל 18, יקשיב לקריאת התורה מתחילה ועד סוף? אתה רוצה? או שאתה רוצה שיסתובב לך ברחובות עם כל הערכי פרחי? איך אתה רוצה את הבן שלך? שבשבת יצלצלו אליך ויגידו לך, הבן שלך עצור באבו כביר. אתה רוצה? מה אתה מחפש? ספר לי, בן אדם.